בן כמה אתה הופך להיות החודש? 80. הוא צולל, הוא דולפין, תעשה קולות תוך כדי. ברגע שאת עושה תנועה כזאת, אז את מחזירה את החוליה למקום. כן, במסגרת עבודתי יחסית בסדר אצלך. הוא אומר, במה את עובדת? אני בפגייה. אני פה עד הסוף, במקום האמבטיה, לא תהיה אמבטיה. וואי. זהו, והכל, קרמיקות. חשבת לבד על זה? רצפה, כן, בטח. תכנון שלי תמיד זה...